שלום לכם וערב טוב מראשון לציון, טורניר ההכנה לקראת אליפות אירופה. שמענו את ההמנון של רוסיה, מיד ההמנון של נבחרת פולין. זה המשחק שלנו הערב, מחר 7 בערב ערוץ 1, ישראל מול רוסיה. אז אנחנו כאן בבית מכבי בראשון לציון, הערב פולין מול רוסיה, בלי קירילנקו. כן, תשמע, בסך הכל אתה רואה הרבה נבחרות נותנות איזה חופש לשחקנים לפני האליפות, תודה, לא להעמיס עליהם יותר מדי, כי הלחץ בעיקר יהיה באליפות. אנדרי קירילנקו, תשמע, זה שחקן שהוא שובר שוויון מבחינת הרוסים. ברגע שהוא היה ב-2007 הם לקחו אליפות אירופה, ברגע שהוא לא היה ב-2009 יחד עם אולדן, הם לא הגיעו רחוק, קרטעו, הגיעו בסופו של דבר לרבע גמר, אבל לא הרגשת שהם עשו משהו באליפות. אנדרי קירילנקו שחקן הגנה מדהים, 10 שנים NBA באותה קבוצה ביוטה. שמע, אם הוא בכושר טוב כמו שראינו בכמה משחקים, נבחרת הזאת ניצחה בליטה, הם באמת יכולים להיות לפחות, דיוויד אומנם סתר את זה, הם שווים לפחות חצי גמר על הנייר. דיברנו איתו קודם בהיום בספורט ב8:15 בערוץ 1, ושאלתי אותו על זה שאולי יגיעו עד הסוף, והוא נבהל, הוא אמר לא, מי מדבר, כאילו זה מאמן או זה דיוויד? זה דיוויד. שמע, יש הרבה מאמנים ישראלים שהם כמוהו, שלא אוהבים יותר מדי את הציפיות לפני, לא אוהבים, אתה יודע, אוהבים לבוא מלמטה כאנדרדוג, כמו שעושה שנה דרך אגב במכבי. שמע, אף מי ימין במכבי תל אביב שהקבוצה הזאת תלך ותגיע עד הגמר מרחק 5 דקות מזכייה ביורוליג, כשאף אחד לא נתן כמעט הקבוצה הזאת פיינל 4. ודייוויד אוהב לבוא מלמטה, אבל תמיד זה המבחן שלו. המבחן האמיתי של מאמן הוא יותר כשיש עליך את הציפיות, כשיש עליך יותר לחץ. לפעמים להצליח כשאין עליך לחץ, אתה יודע, זה גם קבוצות תחתית פתאום נהיות קבוצות צמרת. עכשיו יש עליו טיפה קצת יותר לחץ, גם בנבחרת הרוסית וגם כמובן במכבי. את נבחרת פולין ראינו שלשום מול ישראל, נבחרת מאוד מאוד בינונית, מאוד. מה? אפשר גם להגיד מאוד מאוד חלשה, לא רק מאוד. אבל זה יגמד את הניצחון שלנו, אז אתה יודע. אין מה לגמד, עמית, עזוב, אנחנו מסתכלים כבר עוד שבוע, אנחנו רוצים יריבות אימון רציניות. שבוע ויום אליפות אירופה. נכון, שבוע ויום אליפות אירופה. הפולנים, לא יודע, תשמע, תן להם את ההנחה שהם נחתו ב5 בבוקר, שהמשחק לא היה בראש מעייניהם, שלמפה לא פה וכל האחרים לא פה, גם ככה הם לא נבחרת אגדה כרגע. אז אולי היום נראה דברים קצת יותר טובים מהם, למרות שכמו אני אומר לך, זה האליפות הזאת לצאת ידי חובה. הכוכב הגדול של נבחרת רוסיה, 86 מיליון, הוא הרגע סגר חוזה, השנה סגר חוזה עמית, 86 מיליון דולר ל6 שנים. עכשיו אתה מבין למה יש שביתה ב-NBA של בעלי קבוצות שלא רוצים לשלם את הסכומים האלה יותר. קירילנקו בן 30, 2.6 מטרים, כמו שאלי אמר, משחק ביוטה מ-2001, היה MVP של היורו בסקט ב-2007. טורניר ההכנה האחרון, טורניר חשוב גם עבור הנבחרות האלה ששחקו באליפות אירופה. פולין תשחק בבית א' עם ליטא, בריטניה, ספרד, טורקיה ועם נבחרת נוספת שעדיין אנחנו לא יודעים בדיוק מי תהיה. רוסיה עם האמת בית קל, בולגריה, בלגיה, אוקראינה, סלובניה, גיאורגיה, אין שום ספק שרוסיה תעלה שם. סלובניה שם יריבה יותר רצינית, ראיתי את הסלובנים בטורניר של 6 האומות, הטורניר האדריאטי. זה כאילו התחרות האמיתית של דיוויד. גם אני חושב, גם אם הוא מסיים מקום שני בבית המוקדם, זה לא יהיה נורא כל כך, כי גם ההצלבה שלו היא לא כל כך נוראית. הנה החמישייה של הרוסים, עולים עם ביקוב, לא עולים, אני לא רואה שאת אלכסי שווד, שאחד הכוחות העולים שלהם בהכנה לא עולה, אבל עולה ויקטור חריאפה ומוניה, שמי שזוכר אותם הובילו את CSKA פה בפיינל 4 של 2004 נגד מכבי, וטימופי מוסגוב, שחקן ששיחק השנה ב-NBA, שבגלל השביתה עכשיו מגיע לחימקי. הפולנים מצד שני, אלש פיפן, השערות האפורות שלו נוספו לו בחודש האחרון מאז שהוא מאמן את פולין. אין הרבה שינוי שם,
בוא נראה את קלטי משחק היום קצת יותר זמן, אולי זה ייתן להם קצת יותר סיכוי פה, וחירין שלוק